שלום לעורך הדין תומר נאור, ראש האגף המשפטי בתנועה לאיכות השלטון. שלום. שלום לך. לפני שנתחיל לדבר, בוא נראה קטע קצר מהדברים של הנשיא ריבלין היום. ייתכן שיכללו או יגיעו לידי מצב שיקולים נוספים בהדעת הרכב הממשלה או הרכבת הממשלה. בהם למשל שיקולים ערכיים, שאני לא יודע אם לנשיא יש את הזכות לבוא ולשקול את השיקולים הערכיים, או האם הדבר נתון לבית המשפט העליון או לכנסת עצמה. האם יש מועמד אחר שברצונכם להמליץ עליו כמאומץ אלטרנטיבי, אם אכן שיקולים כאלה ימנעו ממועמדכם כפי שהצגתם לשמש זה? ודאי. בהינתן שאנחנו יודעים שהמועמד שלהם זה בנימין נתניהו, שהוא מדבר על שיקולים ערכיים כאלה ואחרים, הנשיא ריבלין, ושאולי השיקולים האלה ימנעו ממנו להטיל עליו את המועמדות, ושואל אם יש לכם מועמד אחר, חיבור של כל אלה ביחד, בוא תסביר לי איזה שיקולים ערכיים מדוברים פה. אתה יודע, נטיית הלב היא לומר השיקולים הערכיים מדברים אך ורק על כתב האישום שאנחנו מכירים כנגד ראש הממשלה נתניהו, אבל שיקולים ערכיים יכולים להיות גם משהו אחר לחלוטין, ואתה יודע, קראתי היום כל מיני פרשנים כבר מדברים על התקדים והדברים שאומר היום ריבלין ומאיפה הוא שואב את זה. זה קורה לאורך כל ההיסטוריה במדינת ישראל, ואנחנו הולכים כבר אל הנשיא הראשון שקיבל שיקולים שלא תמיד הוא אשם בפוץ', חיים ויצמן על ידי חבר הכנסת בדר, ואנחנו מגיעים לשנות ה-80 שהנשיא הרצוג אז נמנע מלהזמין אליו את הרב כהנה. כן, אבל זה סיפור אחר. סיפור אחר. כאן השאלה היא, בהנחה שאנחנו מדברים על כתב האישום נגד בנימין נתניהו, האם הנשיא בא ואומר, בלי כתב האישום הייתי מטיל עליו כי מספרית, הוא האיש שצריך לקבל, אבל בהינתן השיקולים הערכיים של הטלת מועמדות על מועמד עם כתב אישום, אני אתן למישהו אחר. אז אני חושב קודם כל איזה שיקול שמותר לנשיא לשקול, ראוי שהנשיא ישקול. ראוי? ראוי שהנשיא ישקול את השיקול הזה. אם הנשיא יגיד, לכאורה, מספרית, אפילו מבחינת סיכויי הרכבת הממשלה, הייתי אמור להטיל על בנימין נתניהו, אבל יש נגדו כתב אישום, אז אני מטיל על מישהו אחר. אתה מוחא לו כפיים במקרה הזה? השיקול הזה לא אמור להיות שיקול יחיד ומכריע. אם נגיע למצב שיש 61 לראש הממשלה נתניהו מול 50 למישהו אחר, אין. ובא ואומר, אז עכשיו אנחנו נמצאים באיזשהו מצב של טקו משונה שכזה, ובא הנשיא ואומר, אני מחפש לשקול פה שיקולים אחרים. התשובה לשאלתך, כן, ראוי, חותם, נשיא המדינה צריך לשקול שיקולים שמייצגים את תפיסתו הממלכתית. ראש ממשלה נרשם בפלילים, לטעמי, אתה יודע, אנחנו גם הגשנו הרי עתירות בנושא, ולא אמור להיות מכהן ראש ממשלה במדינת ישראל. מה עושים המצביעים שלו? הרבה מאוד אנשים שידעו על כתב האישום והצביעו לו ושלחו אותו. אבל עוד הפעם, אז אני בא ואומר, יפה, אז זה לא שחור ולבן, אתה יודע, זה לא הדבר המכריע כאן. אם אנחנו מגיעים למצב שבו יש לנו 61 מנדטים לנתניהו, מן הסתם זה שיקול שמכריע את הקף. אבל כשאנחנו נמצאים במצב של טקו, בשנת 1990 חיים הרצוג מגיע למצב של 60-60. הוא אומר, והוא מכריז, בחרתי בשמעון פרס, משום שיצחק שמיר הודח בהצבעת אי אמון, אנחנו בדמוקרטיה, הגיע הזמן לתת ניסיון, הזדמנות למישהו אחר. אבל שיקול ערכי יכול להיות, רגע, קלמן זה חשוב, שיקול ערכי יכול להיות לא רק כתב אישום, שיקול ערכי יכול להיות גם ראש ממשלה שלא קיבל תקציב, יכול להיות גם ראש ממשלה שלא ממנה שרים, יכול להיות ראש ממשלה שלא מתפקד בשנתיים האחרונות. את כל הדברים האלה, גם את כתב האישום, גם את התקציב, גם את מינוי שרים כאלה ואחרים, את כל הדברים האלה, ידע הציבור שקל, ישב על הספה בבית ואמר, אוקיי, זה האיש, ואותו אני רוצה. 30 מנדטים אמרו את זה. אני חוזר ואומר, לו היה, מדמי נתניהו, הוא רוב מכריע ומוחלט. אבל למה הוא צריך לחשב בזה בכלל? משום שזה. למה לו מנדט ומנדט? אז למה הנשיא בכלל צריך לתת את ההמלצה? הרי בסופו של דבר יכלנו, אתה יודע, מסתכלים על החוק. החוק אומר, הנשיא ייתן מנדט אחרי ששמע את ההמלצות והתייעץ. החוק לא מדבר על ייתן מנדט כי 30 הצביעו, החוק לא ידבר, לא מדבר. אגב, החוק גם לא מדבר על מפלגה גדולה ביותר וכן הלאה. נכון. ואגב, ראוי לציין שבמשך שנים היו הצעות כאלה ואחרות להתערב בחקיקה הזו. וההצעות האלה נפלו. עכשיו, הסיפור של שיקולת רחב לנשיא המדינה הוא גם לא חדש. הרי שנים מדברים על זה, והפסיקה מדברת על זה, ועוד לפני שנה עומדת היועצת המשפטית של בית הנשיא בבית המשפט, ואומרת, לטעמנו, לנשיא המדינה יש שיקול דעת להתחשב גם בכתב אישום. אבל למקום כזה אף נשיא לא הגיע. היסטוריה כזאת עוד לא הייתה. בוודאי, גם אף נשיא דרך אגב לא נאלץ, ואתה יודע, פה אני חושב שאני כמעט צודק, בדקתי, ניסיתי כמה שיותר אחורה ללכת, אף נשיא גם לא הגיע למצב שהוא צריך לתת מנדט לאדם שיש לו פחות מ-60 מנדטים.
זאת אומרת, אנחנו, זה קרה פעם ראשונה, אגב, בסיבוב הקודם. כן. זאת אומרת, ריבלין נמצא בסיטואציה שהיא סיטואציה שהמחוקק מעולם לא חשב עליה. גם מועמדים שפחות מ-60 מנדטים, וגם מועמד עם כתב אישום. עכשיו אנחנו בוחנים את החוק, החוק מאפשר לו שיקול דעת רחב ושיקול דעת ערכי, ואומר לך נשיא מדינה, נשיא המדינה הוא העומד בראש המדינה, להעניק לאדם עם כתבי אישום שאין לו 61 מנדטים, זה שיקול שאני יכול לשקול לצד שיקולים אחרים. אני שם בצד רגע את החוק, לא כי הוא לא חשוב, כי מעניין אותי שיקול ערכי, אתה כאזרח מסתכל על דברים לבטלו. האם אני כאזרח נוח לי שיש לי ראש ממשלה שיש לו כתבי אישום? הגשתם עתירה ודרשתם מבגץ להכריח את היועץ המשפטי לממשלה להוציא אותו לנבצרות. שוב, לא העם. תראה, זה נחמד לומר תמיד העם, העם. אפשר באותה מידה, אני לא פרשן פוליטי, אבל יכלתי, לו הייתי, הייתי יושב פה ואומר לך, אבל 61 הצביעו שהם לא מעוניינים בו, כביכול, כי אנחנו במשחק הדוגושי הזה. אבל בסופו של דבר אנחנו מסתכלים על החוק, החוק שקובעת הכנסת, והכנסת כרגע בחוק מאפשרת ליועץ המשפטי לממשלה להכריז על נבצרות. אגב, עשה זאת בעבר גם, הכריז על נבצרות של ראש ממשלה מכהן, ויש לו סל, מה שנקרא, סיבות כאלה. היינו בדוגמה קצת אחרת. נכון. תומר נאור, התנועה לאיכות השלטון, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה.